אנחנו בנורדקאפ, רובי ואני ודבורה ודורון הגענו, מועדון הנורדקאפ, עכשיו נסענו הישראלים, הנורדקאפ, הנורדקאפ, המועדון. הכיף הצפוני בידינו. יפה. רגע, דורון, איזה 2-3 מילים? עד כאן. מישראל עד כאן. לא עשינו כלום, 9,000 קילומטר. אני אגיד. כבשנו את הנורדקאפ, את הכיף הצפוני, בשני צירים. ציר מזרחי, מהים הלבן, מהים השחור, והחזית הרוסית, בראשות דורון וקובי, וציר מערבי ששילם הרבה כסף בכל נורווגיה, בראשותנו. ואבי קרמון, הקרמוני. גם המעליה. מישהו יוצא לנו תמונה? בטח. אבל למעלה. לא ממש למעלה, אבל למעלה. מה אתם עושים פה? אתם השתגעתם לגמרי? מי יצלם אותנו? באנו מהארץ על אופנוע. כן, גם על הים. לא, באמת? יש מעבורות. שילמתם עבור צילום גם או רק כניסה? אתם רוצים כסף בשביל הצילום? לא אנחנו בקופה! לא. לא שילמתם עבור צילום? בואי, יפה מאוד שאת מצלמת. אסור לצלם בלי שם שאני... קשה לי קצת עם זה, עם הצילום, אבל בסדר. אז זהו, אנחנו כאן, את יכולה לצלם את השלט הזה. זה הנקודות ציון של 71, 10, 21, הנקודה הצפונית ביותר.